ברוך השם. ואני אקליט את זה לטובת כל מי שלא יכול להיות איתנו, ואנחנו נעבור על כמה דברים, בסדר? אנחנו נעבור על כמה דברים מעניינים, כדי שאתם תשתפרו עוד טיפה בדרך לאן שאני רוצה להביא אתכם, אוקיי? ואנחנו נתחיל עם משהו שנקרא לג'ים, אוקיי? קודם כל מה שאתם רואים במסך הזה זה נקרא פוטפרינט, מישהו מכיר, יודע? לא? אף אחד לא יודע מה זה פוטפרינט? אוי ואבוי. חבר'ה, אתם איתי? כן, איתך, זה מסך שגם ספאי, אנחנו יכולים ספאי, להגיע ספאי. אליו, או שזה אפליקציה מסוימת שלך? זה איזשהו, כן, זה איזושהי תוכנה, אבל בסדר. קודם כל, אתם יודעים בכלל על מה מדובר פה? לא, אני לא. עומר, אני יודע קצת. לא, אוקיי. אין דוד, מושג. אתה רוצה לנסות להסביר לנו מה אנחנו רואים? לא יודעת כמה אני יכול להסביר, אבל לפי מה שידוע לי, כל מה שאתם רואים כרגע, כאילו כל עמודה כזאת זה בעצם נר, כמו שאתם רואים בגרף. נר אדום זה נר שנסגר אדום, ונר ירוק זה נר ירוק. עכשיו למעלה יש את הפיבוט, נראה לי קוראים לזה, אומר, נכון? השלילי והחיובי. דלתא? דלתות, הדלתות החיוביות והשליליות. זאת אומרת, למשל הנר אחד לפני מה שעכשיו, האדום, אפשר לראות שהוא נסגר אדום, אבל יש לו דלתה חיובית. זאת אומרת שהיו יותר קונים בעצם ממוכרים, נכון? נכון, למרות שהוא נסגר אדום. נכון. אני אסביר לכם את זה בקצרה, חבר'ה, ממש בקצרה, כי אנחנו לא נתרכז בזה, אנחנו נתרכז במשהו שהוא קצת יותר קל, זה, בסדר? וזה כלי שממש ממש יעזור לכם, אה, גם בסקלפים, וגם באופן כללי ליכולות שלכם, ליכולות מסחר שלכם, אוקיי? אבל אני אסביר לכם פחות או יותר מה זה אומר, הדבר הזה שאתם רואים פה, בסדר? הדבר הזה שאתם רואים פה, זה למעשה כמה קונים ומוכרים היו בתוך נר מסוים, וכמה הם חזקים, אוקיי? עכשיו שימו לב מה יש לנו פה, אתם שמים לב שיש לנו פה נר אדום, אדום קטן, אבל הדלתא היא ירוקה, ואז עוד פעם יש לנו פה נר אדום עם דלתא ירוקה, ואז נר ירוק עם דלתא ירוקה, נר ירוק עם דלתא ירוקה. עכשיו תראו, מה זה יכול למעשה להעיד לנו? זה יכול להעיד לנו על המשך עליות. קודם כל, אתם רואים את המספר הזה, מה שיש לכם פה, ה-40, 41, אתם שמים לב? כן, שמים לב. יופי. זה אומר שיש שם מוכרים כלואים. זאת אומרת, חבר'ה שנכנסו עם המון כסף לפקודת שורט, ונתקעו פה כי הקונים הם מאוד חזקים. מה שהשוק ירצה לעשות, השוק ירצה לדחוף כרגע כלפי מעלה. אוקיי? השוק כרגע ירצה לדחוף כלפי מעלה. שוב, יש לנו פה מוכרים שהם כלואים, אבל זה כנראה לא יישאר ככה עד סוף הנר. אבל נעבור הלאה. שימו לב לדחיפות, אוקיי? אתם רואים? אנחנו ממש לא יכולים לראות, הבנתי. אנחנו ממש יכולים לראות מה קורה בתוך הנר. אתם שמים לב? אנחנו ממש רואים מה קורה בתוך הנר. יש כרגע פה מוכרים שהם כלואים, הם נתקעו, הפקודות, הם נתקעו בתוך העסקה. אז הנר דוחף חזק למעלה, שימו לב. אנחנו תכף גם נהפוך פה כנראה לדלתא ירוקה, כמו עכשיו, ואנחנו נראה המשך עליות. אוקיי? אבל את זה אנחנו נעזוב בצד, כי זה נושא קצת יותר להעמיק בו מבפנים, ואנחנו נתרכז בלג'ים, חברים. מישהו יודע מה זה לג'ים? יכול להסביר לי, פחות או יותר? יש פה צדיק בסדום? זה שאתה אומר אה? שזה משהו אחר. מה זה? זה ה-FPG שאתה לא, אומר? לא, לא, לא. זה לא FVG, אבל אנחנו כן דאג'. יכולים... לא. לא. זה כן, אולי. אנחנו כן יכולים לשלב FVG, אבל תנסו רגע לחשוב מה זה. אני כמובן אגיד לכם, אני לא אשמור אתכם במתח, בסדר? אני לא בטוח, אבל אולי אזור שיש בו ווליום נמוך. יפה, יפה. מתי, מעניין חכו רגע חבר'ה על הקו, שנייה.
טוב חבר'ה, תכף יש לכם הפתעה. טוב, אתה היית תלמיד של 8 ימים והוא כבר יכל להגיד לי מה זה לג'ים. אז תראו חבר'ה, לג'ים באופן כללי זה אזורים עם יותר עניין או פחות עניין שאנחנו רואים בגרף. איך אנחנו מסמנים אותם? בסדר, אנחנו מסמנים אותם בצורה מאוד מאוד פשוטה. שימו לב, אתם רואים שיש לנו כמו הרים כאלה ועמקים? אתם שמים לב? זה למעשה הלג'ים שלנו. בואו נסמן אותם כדי שתוכלו לראות בעצמכם. אוקיי? אנחנו נסמן אותם כדי שתוכלו לראות בעצמכם. יש לנו אחד פה. בסדר, קטנצ'יק. יש לנו אחד פה. יש לנו אחד פה. יש לנו אחד פה גם, אתם שמים לב? אוקיי. עכשיו מי שזוכר בנינג'ה יכול לעשות כמוני, פשוט לסמן את האזורים האלה. אז אנחנו עכשיו מבינים שיש לנו פה לדג'. בואו נראה מאיפה. כאילו אתה אוקיי. מסמן את משהו יותר דק, יותר חד. אז זה לא משנה. אנחנו רואים שיש לנו לדג' פה מ-43 עד 55, אז אני אעשה את הדבר הזה חבר'ה. שימו לב, אני אעשה את הדבר הזה. לא, סליחה. אני אלך לפה, אני אסמן לי 43 עד 55. אני אלך פה ל-43, שוב פעם בנינג'ה. עד 55, 54. עכשיו שימו לב מה קרה חבר'ה. הגרף ירד, ניסה לעלות לבדוק אותו, לא הצליח, ניסה שוב פעם, לא הצליח, וצלל. חזר לעלות, בדק אותו, וצלל. חזר לעלות, ניסה לסגור מעליו, לא הצליח, וחזר לרדת. אוקיי? מה שיקרה לו בלג'ים בדרך כלל, הוא יקבל מהם תגובה כלשהי. בסדר? הוא יקבל מהם תגובה כלשהי. בין אם זה יפרוץ אותה בצורה שהיא מאוד אגרסיבית, או בין אם זה יתחיל לרדת חזרה למטה. עכשיו אם היינו עובדים רק לפי הלדג', היינו מסמנים את הלדג', אתם ראיתם את האזור הזה, את החור הזה שנוצר לנו. עומר, כן. אני צריך שתסביר עוד פעם מה זה הלג'ים האלה, ואיך כאילו אני מסמן אותם. בסדר, תכף אני אסביר. שומעים מעולה חבר'ה, לא צריך לצעוק. עכשיו שימו לב חבר'ה, אנחנו כרגע נמצאים על לדג' תחתון, שימו לב, אנחנו נמצאים, הלדג' הוא בין 55 ל-66, 71 סליחה. בואו נלך ל-66. אחרי 66. יש לנו כאן לדג' נוסף. אוקיי? עכשיו שימו לב מה קרה לו שוב פעם שהוא נגע בלדג'. מה קרה לו חבר'ה? הוא לא הצליח לפרוץ אותו, הוא נבלם. נכון, הוא נבלם. עכשיו זה יקרה המון פעמים עד שהוא יפרוץ. עכשיו איך אנחנו יודעים אם הוא הולך לפרוץ או לא? הוא מדשדש בין התמיכה וההתנגדות שלו, כאילו. נכון, פחות או יותר. נכון, שימו לב. יכולים לראות שהוא ממש מדשדש. שימו לב, שסימנו. לא שומעים כלום, אומר. אתם רואים שהוא מדשדש ממש בין האזורים שסימנו? אתם שמים לב? כן. יופי, אז מה שאני אעשה כרגע זה אני קודם כל שם לב שיש לי FVG, נכון? אתם יכולים לשים לב שיש לנו FVG לעליות? אוקיי? עכשיו יש לנו גם FVG וגם לדג', זה מחזק לנו את ה... אני לא הבנתי מה זה VG. FVG זה... טוב, תכף אנחנו נסביר מה זה FVG, אבל כרגע בנקודת זמן הזאת אנחנו מבינים שקשה לגרף לעלות מפה, קשה לגרף לרדת מפה. יש לו פה גם לדג' ויש לו פה גם FVG. FVG זה פער בין 3 נרות. שים לב לנר הזה, אתה יודע מה, ניקח נר אחר. תסתכל את הנר הזה ואת הנר הזה, אתה שם לב שבאמצע יש ביניהם פער כמו חור? אתה שם לב? כן, כן.
זה FVG, אוקיי? FVG בדרך כלל הגרף ירד לבדוק אותו, ויחזור חזרה לכיוון של התנועה שלו, אנחנו כנראה נראה מפה תנועה עולה. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לפום או אני לא יודע מה, אז במקרה כזה שאני רואה שיש לי פה גם FVG וגם לדג', אני יכול לשים לי פה פקודה. אני יכול לחכות שהוא יאסוף אותי, ואיפה הסטופ שלי יהיה? בואו אנחנו יכולים, אני אתן לכם דוגמה, בסדר? אני אתן לכם דוגמה. אם אני נכנסתי פה עכשיו לעסקה, סתם זרקתי כמובן, אני אוריד אותו לפה, ואת הטייק שלי אני אשים בחלק העליון, בסדר? לקראת החלק העליון, אתם יכולים לשים את הטייק שלכם קצת יותר למטה, לא על הלדג' עצמו. כמובן שלא היינו אמורים להיכנס פה, כן? היינו אמורים להיכנס פה, אבל זה רק לצורך ההדגמה, אוקיי? עכשיו שימו לב, יש לנו גם משהו שמפריע לו. מה מפריע לו? הדבר הזה. FVG לירידות, אוקיי? אבל מנגד אנחנו רואים שיש לו לדג' למטה, יש לו גם לדג' וגם FVG, כלומר אנחנו מקבלים שתי אישורים למטה, שיכולים להעיד על עסקה מאוד מאוד נחמדה, זאת אומרת עסקה של כמעט 40 נקודות. עכשיו אם הוא זרק אותי, אז הוא זרק אותי, בסדר? אם הוא יזרוק אותי אז הוא יזרוק אותי. עכשיו כמובן שאתם לא אמורים לסכן כל כך הרבה, אנחנו היינו אמורים להיכנס פה, זה 20 נקודות למטה. אני נכנסתי אליה שם, אומר, זה 700, כבר 780. סתם יופי. בדמו, כן, אבל... יופי, כן, כן. לא הייתם אמורים להיכנס פה, כן? אבל סתם זה לצורך ההדגמה כדי שתבינו כמה האזורים על הגרף, אזורים שאנחנו יכולים לראות אותם גם בעין, הם אזורים חזקים. עכשיו אנחנו כרגע כלואים בין שתי אזורים, אנחנו כלואים בין לדג' אחד ללדג' שני, ממש כלואים בתוכם. אז מה שאני אעשה, אני אחפש את האזורים הכי נמוכים שלו, שזה פה, לראות שהוא לא פורץ, ויכול להיכנס לעסקה. או את האזורים הכי גבוהים שלו, ואני יכול להיכנס לעסקה. כלומר עכשיו, לא הייתי נכנס לעסקה כי זה כבר באמצע, בסדר? אני רק רוצה לתת לכם את הדוגמה, לצורך הדוגמה בסך הכל, כדי שאתם תבינו קצת יותר טוב במה מדובר, בסדר? רק שנייה. אתה לא רוצה... אוקיי? חבר'ה עד לכאן. עכשיו שימו לב מפה, מהכניסה הזאתי, שזה באזור 71, עד לפה, כמה נקודות זה? מישהו איתי? יודע איך חשבון? לא חשוב, 30 נקודות, יופי, 30 נקודות כפול 40. זה 1200, לא חשוב. 1200. יפה. עכשיו שימו לב מה אנחנו רואים, אנחנו רואים את האזור שאנחנו נמצאים עליו, היינו צריכים להיכנס קצת יותר נמוך, אבל במקרה כזה חברים, במקרה של רווח כזה, מה שאני ממליץ לסוחרים מתחילים, במקרה של רווח של 400-500, זה לסגור את היום שלכם, לא להיות חזירים, אוקיי? כן, אתם יכולים לתת לעסקה לרוץ עכשיו, ולהגיד אוקיי, אני יודע שאני מסכן X, אני יודע שאני מסכן Y, ואני נותן לעסקה לרוץ כרגע עד 39, שזה משהו כמו 40 נקודות עסקה. אני יכול לתת לה לרוץ עכשיו, שאלה מה זה ייתן לי, אוקיי? שאלה מה זה ייתן לי. אם אני סוחר מתחיל, אני רוצה קודם כל לקחת כסף הביתה, לממש רווחים, ורק אחרי זה להתחיל לצבור ביטחון על הגרף. כי כרגע מישהו מסכים איתי, מישהו יכול לא להסכים איתי ש$600-700 זה לא הרבה כסף? לא, אף אחד לא יכול לעשות דבר. עכשיו תראו, אנחנו ממשיכים לעלות, ואנחנו גם, רוב הסיכויים, גם אנחנו ניקח את הטייק. בסדר? רוב הסיכויים שאנחנו גם ניקח את הטייק הזה, עסקה מאוד מאוד יפה, למרות שאנחנו פספסנו חצי ממנה כמעט. בסדר? עסקה מאוד נכנסת באמצע שלה בכלל. נכון, נכון, עסקה אבל מאוד מאוד יפה, ותסתכלו שהוא גם ייקח אותה. הוא ייקח אותה כי זה על הלדג', הוא ייגע בלדג', עכשיו תזכרו מה אני אומר, כנראה, הוא ייגע באזור הזה, וירד חזרה למטה. עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות במקרה כזה? שימו לב מה עשיתי, הורדתי חוזה, אוקיי? ואני מקדם את הטייק שלי, את הסטופ. כרגע אין סיכוי שאני יוצא מופסד, לא משנה מה יקרה. לא משנה מה יקרה, אני לא יכול לצאת מופסד. אני רק אהיה מורווח בעסקה הזאת מבחינתי. אתם ככה, לכו תשנו, לכו תאכלו, לכו תעשו מה שאתם רוצים, כי מפה אתם כבר לא יכולים לצאת מופסדים. עכשיו חבר'ה, יש לי איזושהי הפתעה מעניינת בשבילכם. עכשיו למדתם ככה על רגל אחת משהו, כמובן שזה יהיה מוקלט. יש לי הפתעה מעניינת בשבילכם, יש פה מישהו שרוצה להעביר לכם שיעור
שהולך להפיל לכם את הלסת, בסדר? אני רק רוצה שאתם תראו שהוא לוקח לנו את הטייק וחוזר חזרה כנראה למטה. אז אני יכול כדאי שאלה? לכם, שנייה איתי, אז כדאי לכם להישאר בשיעור הזה ולפתוח את האוזניים טוב טוב טוב. אני גם הולך להיות פה ביחד איתכם ולפתוח את האוזניים, וכדאי לכם, אז יאללה. יונה, אנחנו איתך. לא שומעים אותי כמו שצריך, אני במיקרופון, נכון? בוא נראה. מעולה. טוב, שומעים קודם מעולה. כל ערב טוב לכולם. מקווה שככה אתם נהיים מרוכזים. אלופים אתם, אלופים. אני עכשיו רגע אראה לכם את השיתוף מסך שלי. תגידו, אתם רואים והכל תקין. אנחנו היום הולכים לגעת בכמה מהכלים שאתם הולכים להיחשף אליהם בפלטפורמה. הסיבה שאני עושה את זה דווקא עכשיו, כי אני רואה שכאילו יש הענות ללייב, ואני רואה שזה אחלה זמן, כי אתם תקבלו ממש, כאילו, אנחנו היינו בכל מיני בדיקות על המערכת, כדי לראות שהכל עובד שם כמו שצריך, וכל הפיצ'רים. אני גם אספר לכם כבר עכשיו גם מה אנחנו בונים גם להמשך שתכירו, אבל אתם תקבלו גישה לתוך הפלטפורמה, שם אתם הולכים להיחשף לחומרים שאני מראה לכם עכשיו. אז אני רוצה לתת לכם רגע טיפה הצצה, אני גם אגע רגע במה שהיה היום במסחר, בפתיחת מסחר, איך היה אפשר לעשות את העסקה הזאת, על בסיס מה שאתם הולכים גם ללמוד בפלטפורמה. אז נעשה רגע שיתוף מסך. עומר, אתה יכול להשאיר לי את זה בבקשה? בוא נראה. אוקיי, תאשר לי את זה, בוא נראה, מעולה. כבר תראו את זה אצלי. פגז. טוב, אתם עכשיו אמורים לראות את החלון של הטריידינג ויו שלי. אתם רואים את זה כמו שצריך? יש לנו את זה? כן, רואים. מעולה, מעולה. אז קודם כל, במה אנחנו הולכים לגעת? אנחנו הולכים לגעת בשני דברים עיקריים, בסדר? כי לג'ים, עומר דיבר איתכם, הוא גם מעביר לכם על זה עוד שיעורים, וזה בדיוק הלג' הזה שעומר דיבר עליו. אתם רואים עכשיו הוא יגיב כמו שהוא אמר, ללג'ים יש משחק מאוד מאוד חזק עם השוק, אבל בוא נגיד שלא בשביל זה התכנסנו, בסדר? לג'ים זה מגניב, לג'ים זה הכל טוב ויפה, אבל יש דברים שאפשר לעשות גם מעבר. ואנחנו הולכים להתעסק בכל הנושא הזה של פרינטים, OTE, ואולי אני גם אספיק להראות לכם איך הרבה פעמים לפני פתיחת המסחר, אני מצליח לקלוע מה הכיוון הכללי של השוק. זאת אומרת, אם היום אנחנו במהלך ירידות, זאת אומרת, אני כבר בשלב הזה באזור 9.26, 9.25, כבר פחות ירדתי כאילו משהו קרצה לבצע, אוקיי? ואני רגע אדבר על מה שקרה היום, שאז זה יתקשר לכם יותר טוב למה שאנחנו נלמד פה, אבל אני הבנתי שהשוק רוצה לרדת כלפי מטה. למה הוא רוצה לרדת כלפי מטה? אנחנו כבר נבין, וזה נוגע לחומר הלימודי. אממה, יש לי פה לג'ים, כל הלג'ים שאתם רואים פה, האזורים במלבן, בצבע לבן, זה אזורים שכבר ציירתי בשעה 3 לדעתי, 3:30. אז מה שקרה בשוק, השוק לא הצליח לצאת מהאזורים האלו. אוקיי, שימו לב, כל פעם הוא נגע, זאת אומרת, זה שהוא נתן פה תגובה יפה, אולי הייתי יכול להיות פה עסקת סקלפ, אבל זה לא העסקה המרכזית שלי ליום מסחר הזה. למה? כי לא הצלחנו לחצות את הלג' הזה. זאת אומרת, זה שהוא ירד כלפי מטה ולא חצה את האזור הזה, זה עדיין לא אומר לי שום דבר. ואז מה שקרה, יצרנו SMT. עכשיו, מי שעדיין לא סוגר רגע מה זה SMT, SMT זה פער בין נכסים. אני עכשיו רגע אראה לכם. איך אתה יודע לזהות לדג' אבל יונתן, גם עומר מקודם הסביר את זה, דיבר על זה גם, אבל איך אני יודע לזהות מה זה לדג' ומה זה לא לדג'? אוקיי, לדג', אם אני רגע, אני אלך אפילו רגע ל-MNQ שנייה, כדי שאני לא אמחק את הסרטוטים. אני עכשיו אראה לך רגע מה זה לדג' ואיך אתם מוצאים את זה בצורה הכי פשוטה שיש, בסדר? לדג' זה משהו שהוא די פשוט, אוקיי? זה בעצם ווליום פרופייל. עכשיו, מה זה ווליום פרופייל? הוא מראה לי את הווליום של המחיר, זאת אומרת, לא של הנר, של המחיר. ואז זה עוזר לי להסתכל על הגרף בצורה שהיא די שונה, אבל יותר עוזרת, אוקיי? לי בתור סוחר. עכשיו, איך מחולק הווליום פרופייל? הוא מחולק לאזורים בהירים ואזורים קהים. יש את האזור הבהיר, שזה 70% מכלל נפח המסחר, ויש את האזורים הקהים, שזה 30%. זאת אומרת, אם אני גם מסרטט את זה, זה ה-70% שלי. כל השאר זה ה-30%, זאת אומרת, אני לא שומע, מה אתה אומר? משמעות לצבעים? אז ככה, ברגע שזה יותר בהיר, זה אומר שזה באזור של ה-70%. ברגע שאנחנו באזור הכהה זה 30%. מה שמעניין אותי זה גובה העמודות, אוקיי? מה הכוונה? תסתכלו. פה יש לי חור, אין לי פה ווליום. פה יש לי חור, אין לי פה ווליום. פה יש לי חור, אין לי פה ווליום.
פה יש לי חור, אני פה ווליום. מה בעצם מה אתה אני בעצם? סימנתי פה? סימנתי פה אזורים שיש לי שם, יש לי בקע בווליום פרופייל. ואתם תשימו לב שכל האזורים שסרטטתי, נתנו תגובה, אוקיי? עכשיו זה לא במקריות, זה הרעיון של אג'ים, בגלל שהנסדק זה נכס נזיל, אז הוא רוצה לתת נזילות בשוק, הוא רוצה תמיד לספק פקודות קנייה ומכירה, במחירים שבו אנחנו נמצאים, אז ברגע שיש לנו לג'ים, השוק ירצה לחזור אליהם. אבל אם אני אסתכל רגע ברבע שעה, אוקיי? הלדג' הזה, אוקיי, תבינו שברגע שהשוק עלה, לא היה לי אותו, אוקיי? אז לא הייתי יכול להסתמך עליו, אבל מה כן הייתי יכול להסתמך? על ה-S&P. ה-NQ הצליח לדחוף, ה-ES לא הצליח. עכשיו, הרבה פעמים מה ש... אז את כן, הלג'ים אתה מסמן כאילו מהווליום פרופייל, אתה לוקח מהצד הקיה, אתה מסמן את הלג' ככה זה? אני מסמן כל בקע שיש בווליום פרופייל. הבנת? עכשיו, אם השוק, יונתן, זה נקרא סתם אתן לך דוגמה. באינדיקטורים ווליום פרופייל, בדיוק? כן, כן, ווליום פרופייל, ככה זה נראה, אני רגע אראה לכם, שיהיה לכם את השם והכל בצורה מסודרת. פרופייל, הנה, זה. פרופייל HD. אוקיי, זה מה שצריך. ואז אתם בעצם מסמנים את זה, אתם עושים את זה רק בגרף דקה. עכשיו, אם השוק, בסדר, שובר כלפי מטה וכבר אין לכם פה שום דבר לסמן, אז אתם בודקים בהיסטוריה, אתם רואים, כי אם אני הולך אחורה, תראו, אני כבר יודע להגיד שבאזור הזה, ובאזור הזה, יהיו דברים מעניינים שהשוק יגיע לפה. אתם רואים? תראו, הגיע, מה קרה? התרומם. גרף רבע שעה. ברגע שהוא ייגע פה, יכול להיות תגובה. בסדר? זה הרעיון של אג'ים. אז זה בגדול לגבי זה. עכשיו, מה שקרה בפתיחת מסחר זה בעצם ה-SMT הזה היום. תראו, קודם כל, אל תהיו בפומו. אני אומר לכם, זה גם קורה לי לפעמים, כן? שלא תחשבו שאתם רק היחידים בזה. שאתם אומרים, וואלה, אני רוצה לקחת את העסקה וזה, ואתם בסוף נכנסים לעסקה שאתם פחות התחברתם אליה. אז תראו, בסוף, זה הפתיחת מסחר שלנו. תראו, בגרף דקה. אוקיי, אני אפילו אלך רגע לזה, נוכל לראות את זה בצורה יותר טובה. שנייה. אוקיי. תראו, זה הפתיחת מסחר, זה נראה כמו פתיחת מסחר סבבה לסחור בה, כאילו אפשר לקחת פה סקלפים, אוקיי? מי שסוחר מומנטום סוחר סקלפ, כמו שאתם עושים בדרך כלל 4.5, מושלם, בובה, זה יום מדהים, תראו. אבל אם אני רוצה לקחת עסקה גדולה, ולקחת את המהלך היורד הזה, אני צריך לחכות פה לאיזה פריצה מסוימת, איזה שינוי כיוון, שיצור לי איזה חוסר קורולציה. הדבר הזה קרה ברבע שעה, אוקיי, כמו שראינו, פה הצלחנו לעבור, פה לא. עכשיו, מתי הייתי נכנס לעסקה, אוקיי, אם הייתי רוצה לקחת את זה, וכבר אנחנו נבין רגע מה זה פרינטים. ושוב, כל השיעורים האלה וכל התכנים האלה, עשיתי את זה באמת בצורה מסודרת בפלטפורמה, באמת מחכה לכם שם הרבה דברים, ואז בסוף אני אגיד לכם גם מה עוד יש לכם, שאני עכשיו עובד על זה, אני אפילו חושב שעומר אפילו עדיין לא סגור על זה ויודע שזה סופי, אז גם אותו אני אפתיע. אבל תראו, איפה נוצר לי ה-SMT? בגדול, בגדול, בגדול. אם אני לוקח את זה, ואני מותח, אוקיי? פעם ראשונה זה קרה לי פה. אוקיי, פה קרה לי ה-SMT. טוב, מה הדבר הבעייתי פה? כי תראו שהעסקה הזאת היא עסקה שהוצאתי בהפסד. כי רק פה, יש לי AVG, שמי שלא זוכר זה פער בין נרות, היה לי פה SMT, אוקיי? ונכנסתי לעסקה בערך ברגע שהוא שבר וסגר מתחת. זאת אומרת, אם אני מחכה מתחת שהנר ייסגר, אז הכניסה שלי רק פה, שימו לב איזה רחוק אני מהסטופ. אוקיי, וגם רק העסקה כשלה לי. למה? כי היא ירדה לי פה מהרגע שנכנסתי לעסקה כביכול, מהרגע שהייתי צריך להיכנס לעסקה, באזור ה-36 נקודות. עכשיו, בוא נבין שנייה רגע מה קורה אם נכנסתי לעסקה הזאת, איפה זה היה מוציא אותי ואיך הייתי פועל, ואיך הייתי יכול למנוע את זה ולא להיכנס לעסקה הזאת מלכתחילה. אז תראו, כשאתם רואים את הדבר הזה, ואתם רואים שיש לכם למטה לדג', תמיד כוונו את העסקה שלכם ללדג'. זאת אומרת, אם אתם בעסקה, ואתם יודעים שיש פוטנציאל שעוד נראית כלפי מטה, הכל טוב, אבל יש לכם לדג' לפני זה, בלדג' אתם יוצאים מהעסקה. למה אני אומר שתצאו מהעסקה? כי הרבה פעמים מה שיקרה ברגע שאנחנו נוגעים בלדג', אנחנו נתרומם. עכשיו, ההתרוממות הזאת יכול להגיע אתכם למצב שאתם תקבלו ספייק, ואז, לא יודע, יגיע לכם בסטופ, ואז יתחיל המהלך. כי למה? ללדג' יש הרבה כוח. אז אם נכנסתי לעסקה פה, אני מבין שהיציאה שלי היא מ-66 עד 34 למאוחר, כאילו אין יותר מזה, כאילו אני לא יכול, כי יש לי פה לדג' למטה שיכול להיות מאוד מאוד בעייתי לי. אוקיי, כי שימו ברגע שנגענו, הופ עלינו, אז כשאתם רואים שיש לכם לדג' ואתם בעסקה כזאת, תמיד יצאת בלדג'.
עכשיו, איך אני הייתי יכול להימנע מהעסקה? בוא רגע נחזור רגע לדקה, ונלך לפה, אוקיי? זה 9:46. 9:46, בואו נלך לשם עכשיו. אוקיי. שימו לב, זה הנר שלי. 9:45 עד 10, 9:46 באמצע, אומר שזה הנר שלי. אז אני רואה שמה שאני רואה פה בסגירת הנר, ברבע שעה, כי בסוף ה-SMT נוצר לי ברבע שעה, לא בדקה. אני רואה שהוא נסגר מתחת. עכשיו, אחד הדברים שאני מאמין בהם ב-SMT, כדי לקבל SMT כמו שצריך, או עסקאות שקוראים להם פלוס AA, זה שהנר ייסגר מעל ה-SMT. זאת אומרת, אם זה האזור שלי, השנר ייסגר מעל. עכשיו פה אני רואה ברבע שעה שהוא לא סגר מעל. זאת אומרת, אם אני הייתי שם בוא נקרא לזה מניעה של עסקה מפסידה, והייתי שם לעצמי את החוק הזה, שרק כשהנר נסגר אני נכנס לעסקה, או בכלל חושב להיכנס לעסקה, אז הייתי נמנע מהעסקה הזאת. עכשיו אני לא אומר לכם לעבוד ככה, אני רק אומר לכם איך אני עובד. כשאני מחפש SMT, אני מחכה שהנר, שנתן לי את האישור, נצור דוגמה פוזיטית, את זה ברבע שעה, ייסגר ורק אז. זאת אומרת, אם אני ראיתי SMT בשעה, משהו שלא ראיתי ברבע שעה, כי אתם רואים שפה מן הסתם ראיתי את זה גם בשעה, כי ה-SMT היה גדול. אבל הרבה פעמים אני יכול גם לראות SMT, שאני מופיע לי ברבע שעה יותר טוב מאשר בשעה. וברבע שעה אני אקבל את האישור שלי. אם ראיתי את זה בחצי שעה וברבע שעה לא ראיתי את זה טוב, אז בחצי שעה אני אחכה שהנר ייסגר ואקבל את האישור שלי. אז לגבי היום זה בעצם הכיוון שלי של העסקה. עכשיו חוץ מזה, אני רגע אפתח מערכת. עכשיו זו מערכת שבהתחלה רגע תראה לכם כמו סינית, אוקיי? אבל יהיה לכם גישה אליה. אז אני רגע מזיז את זה. אז תכירו, לזה קוראים AMP, אוקיי? מה זה AMP? AMP, תסתכלו על זה כמו נינג'ה, ברוקר מסחר עם פלטפורמת מסחר, שאפשר להפקיד פה כסף, אבל אנחנו הולכים להשתמש במערכת הזאת בשביל לראות נתונים. אוקיי, איזה נתונים אנחנו הולכים לראות פה? אנחנו הולכים לראות פרינטים, ווליום פרופייל בצורות טיפה שונות, וגם order flow, אבל אני אתרכז רגע בפרינטים, בסדר? כדי שנוכל לגעת בזה, ואז תבינו שנייה פחות או מה מחכה לכם, טיפה תחכימו מעבר עד שתגיעו לפלטפורמה. אז אני עכשיו נמצא ב-AMP. AMP זה מערכת, כן. רגע לפני שאתה ממשיך, וכי זה נושא שיצטרכו לשבת ולהבין אותו כמו שצריך, הזום נסגר עוד 2 דקות, אז תפתח מאצלך, בסדר? רגע, אני אפתח רגע מעכשיו, אני אשלח לכם עכשיו בקבוצה, פשוט תיכנסו ואני רגע אמשיך את הנושא הזה של רק פרינטים. אוקיי. מעולה, אני פותח עכשיו. יאללה. אז זה כבר נשמר, אני צילמתי את זה. מעולה. אז רגע, אתה גם תצלם את הבא או שאתה אומר לצלם אני דרך הזום? אני אצלם גם את הבא. סגור, ביי.